first? No. Do I? שלום, וברוכים הבאים לערוץ הקניות הניו זילנדי הראשון. ברק, כן רמי. אתה אוהב לטייל? אוהב מאוד. דמיין שאתה מטייל בניו זילנד. מדמיין. אתה יודע מה התאריך היום? מה התאריך היום רמי? כ"ה בכסלו. חי חדקי. שוד ושבר. חסיס ורם. היום חנוכה. מה נעשה רמי? איננו מוכנים כיאות. אני שמח ששאלת. במיוחד בשביל זה יש לנו את מוצר היום. חנוכה למטיילים. ברק ב9 שקלים ו97 אגורות. וואו. מה בספר? פרק ראשון. החנוכיה. את החנוכיה המורכבת משלושה חלקים. חלק ראשון, הגוף. קח לך עץ. איפה יש עץ רמי? קח ענף מהעץ, לקחתי, גלף את העץ, גילפתי. והרי במקרה החילוני מאוד מועד. וואו! גוף חנוכיה! וואו! שלב שני, שלב שני. פקן. כאן. ברק, אתה יודע מה אני הייתי רוצה? כן רמי. הייתי שמח אם היה איזשהו מוצר שהוא גם פקק, גם כאן וגם טריוויה. למזלך, חברת ספייץ הוציאו במיוחד בשביל חנוכה, לא יכול להיות. במיוחד את המוצר. וואו! רמי, האם אתה יודע מה היה מיוחד בשחקן הטניס הניו זילנדי קלי משמו? מה מיוחד בו? היה לו רק ישבן אחד. וואו! חלק אחרון, הנרות. הנרות. רמי, כן, והגיענו לבקתה. כן, החשוכה כמובן. כמובן. אין חשמל. מה נעשה? האם ניקח נרות מהמטבח ונשאיל אותם ליום יומיים? כמובן. אם נחבר את כולם ביחד, מה נקבל? נוקי? החנוכיה. חג שמח!